לאן? לאן? עם מי אתם נלחמים? רבותיי, זה היסוד הגדול, תדעו לכם. אדם שאין לו אלוקים בקרבו, הוא מחפש לטשטש מכל העולם את האלוקות. וזה היה המלאק. הוא רוצה לטשטש מהעולם את האלוקות. יש אנשים חושבים ש... אם יטשטו תשוט האלוקות, אז ממילא אין אלוקות. הלו, הקדוש ברוך הוא, השם מלך, השם מלך, השם ממלוך, היה, הווה, יהיה, איתך ובלעדיך, היה, הווה ויהיה. למחוק את מלכות השם אי אפשר. אתה חושב שאם אתה... אם אתה לא תראה את, את, את הקדוש ברוך הוא, אז הוא איננו. אם אתה תסתים מכל הקדוש ברוך הוא, אז הוא נעלם. אפשר קיים. רק לרצות את עצמך כדי להגיד אין אלוקים ואני יכול לעשות מה בא לי, אז אני מנסה לטשטש את זה מכל העולם כולו. זה לא יאומן כי יסופר, מה שנעשה מול העיניים שלנו היום. וזה כל אחד צריך לפקוד על זה. מה עושים בשביל זה? פוגעים באבא שלנו יום יום, רגע רגע, בתורה הקדושה. רבותיי, משקרים אותנו. סטטיסטיקות מדויקות שלמעלה מ-90% במדינת ישראל, למעלה מ-90% זה אנשים שומרים מסורת. הקומץ הקטן והרעשני הזה של ה-10% הזה הופך פה אבן על אבן. משגעים לכולם את השכל. משגעים לכולם את השכל. לוקחים את הילדים שלנו לבתי ספר, ממלאים להם את הראש בשטויות, באבלים, בכפירות נוראות. משכיחים מהם את מציאותם, את זהותם האמיתית. בוא הנה, לאן אני שייך? מה עושה אותי יהודי? מה עושה אותי עם? מה עושה אותי לשונה מכל העמים כולם, אשר חרבנו מכל העמים? במה? ונתן לנו את תורתו. אור לגויים זה זה ששלחנו חללית לירח? תגיד, אתם רציניים? תשמע, נהיינו אור לגויים, ברוך השם, שלחנו חללית לירח. תגיד, אתה חולה ירח? מה עובר לך בראש? נו, אז יש לנו חללית בירח עכשיו, חזק וברוך. היא עוד לא הגיעה בדרך, היא עדיין אומרת תפילת הדרך. היא בדרך. נו, היא תגיע. מה יהיה מאותו יום? בואו נשמע. יהיה פה אורות מיוחדים, אנחנו נקווה לזה. זאת חללית בחלל מסתובבת. ובסדר. ואז מה? ואז פתאום החיים יהיו פה בעמק הבכה יפים יותר, בני האדם יתנהגו אחרת. מה יכול לשנות את המציאות שלנו? אני שואל רבותיי, שאלת המילניום. מה יכול לשנות את המציאות של העולם הזה היום? של האכזריות המטורפת שפוסה בכל חור. אנשים מכים את האחים שלהם. מכות, רצח. דברים נוראים, גנבות, גזלות, העקיצות על ימין ועל שמאל, אנשים הולכים לעקוץ אחד את השני במיליונים, לשלוח את השני מדרגה שהוא חי, להפוך אותו לאחד שלא יוכל לחיות ואולי יתאבד אפילו. לשבור את מטה לחמו. זה לא יאומן כי סופר. בוא נע, מאיפה כל זה בא הרוע הזה? אמר נבל בליבו אין אלוהים. רבותיי, תדעו לכם, מי שיודע שיש עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיו בספר נכתבים, הוא מפחד. הוא לא צריך שתבוא משטרה. הוא מפחד ממציאות השם, הוא יודע שהשם מסתכל עליו. סיפרתי לכם פעם שהחפץ חיים היה נוסע בעגלה. עגלון. אז אומר לה עגלון, עגלון אומר לו, הוא לא יודע שזה החפץ חיים. הוא לא מצא מה לעשות. למי הוא מתעסק עם החפץ חיים? אז אומר לו, תראה, אני יוצר פה, תסתכל, אם מישהו בא, אני הולך לקחת כמה תפוזים שם מהעץ. אם מישהו בא, תצעק לי. ידע לברוח. הוא מבקש מהחפץ חיים לעזור לו לגנות. כשהוא מגיע לעץ, חפץ חיים צריך לו, רואים, רואים, זה רץ לעגלה. מסתכל, מה קרה לך? אין פה אף אחד. פעם הבא תסתכל טוב, אה? רואים, רואים. תגיד, מה אתה צועק? רואים, רואים. דמבל, אתה מסתכל שם אם רואים, תסתכל. רואים, צילמו אותך, יא אבל. אתה גונב? אתה גונב? מה עשית? עין של מעלה כעינה רואה? מה, אתה השתגעת? רבותיי, אנשים מתהלכים בעולם הזה, דעו לכם, אם אדם יהיה לו יראת שמיים, אם אנשים יהיו פה יראת שמיים, לא צריך משטרה. איפה שיש יראת שמיים, אין מה להתעסק. בוא נה, כל אחד שומר על עצמו שיש יראת שמיים, אז האדם עצמו מפחד מהבורא יתברך, הוא לא צריך שבן אדם יסתכל עליי. מה רבי יוחנן מברך את התלמידים שלו? בקשים אלו, תברך אותנו לפני המוות שלך. נו, מה הוא רואה לברך אותם? אמר אותנו שיהיה תנאים, שיהיה צדיקים, שנהיה אדמו"רים, שנהיה חסידים. אמר להם, יהי רצון שיהי מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. הלוואי שתפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שתפחדים מהאנשים. רבותיי, תלמידים של רבי יוחנן, זה לא, כל אחד תותח על. אמרו לו, עד כאן? זה הכל הרע.
אמר להם, עד כאן? הלוואי! בואו תראו שאני צודק. אדם הולך לעשות עבירה, מה הוא מסתכל? יש פה מישהו? יש פה מישהו? אם יש מישהו, אז הוא מיד. הוא לא עושה כלום. אבל אם אין מישהו, אז הוא עושה. זאת אומרת, הנה, אתה רואה, אם בשר ואדם אתה מפחד, והקדוש ברוך הוא, לא. פחדים מבשר ודם, רב יוסף, השם ישמור אותו, סיפר, אומר, פעם...